ואומר צהריים טובים למרואיין האחרון שלנו, שלום לתמיר דורטל, עורך הדין, על המשמעות, שלום. שלום וברכה. בוא נדבר אסטרטגיה, דיברתי קודם מדיניות, בוא נדבר רגע אסטרטגיה, בוא נדבר על אסטרטגיית המצור, כן? יש את השאלה של הכניסה הקרקעית, הייתה ציפייה מאוד מאוד רחבה בציבור הישראלי לכניסה קרקעית משמעותית בימים הראשונים, ככל שעובר הזמן והאבק טיפה שוקע, יותר ויותר אנשים אומרים, רגע, אולי עדיף מצור והמשך כתישה אווירית, איפה אתה נמצא בשאלה הזו? אני חושב שבאמת הכילו אותנו בשנים האחרונות לגבי זה שעד שאין כניסה קרקעית, המבצע בעצם לא רציני, בעצם אנחנו סתם עושים פעלולים פירוטכניים. אבל סוף סוף הציבור הישראלי, אני חושב, שינה את עמדתו בעניין הזה, והוא מבין שהעיקר הוא לא לעשות נזק, או לעשות פצצות שמצטלמות יפה, ושאפשר לעלות פה כל מיני ערוצי טלגרם וערוצי חדשות. המטרה של כל לחימה היא להביא לתוצאה מדינית, לתוצאה בשטח אחרת ביום שאחרי. זאת אומרת, אם לא, זה עוד סבב, אנחנו באים, אנחנו קודשים, אנחנו הורגים כמה ראשי חטיבות וראשי פיקודים של החמאס, ואולי אפילו את הבכירים, ואז מה בדיוק קורה, מה בדיוק המטרה? מה, האנשים שלנו מתו סתם כדי להפיל בניינים? הם יבנו את הבניינים החדש, הם יודעים לבנות מעולה. והטקטיקה הזאת של המצור, או להתלבט בין מצור לבין כניסה קרקעית, היא באמת נכונה, כי בסופו של דבר, במבצע צבאי אנחנו היינו רוצים לראות את האויב נכנע, או נכנע בתנאים, ובכיוון ויש לו חטופים, אז כנראה הוא לא ייכנע ללא תנאים, והקנייה הזאת, נגיד שבה אנחנו מבטיחים אולי לראשי חמאס, שאנחנו לא נהרוג אותם ברחבי העולם בשנים שאחרי המבצע, אבל שהם נכנעים ושפשוט אין יותר חמאס בעזה, והדבר הזה יכול להיות מיושם בכמה דרכים, דרך אחת זה מצור, ודרך שנייה זה כיבוש מבית לבית. המצור הוא אפקטיבי והוא טוב, אם באמת הוא הרמטי. לא אם אנחנו, בוא נגיד, לא מעבירים להם דלק, אבל מצד שני אנחנו גם לא מפציצים את הדלק שיש להם ברפיח, יש להם כמה מיליוני ליטרים של דלק במחלים ליד רפיח. למה אנחנו לא משמידים את זה? זה אותו דבר כמו אפקטיבית להעביר להם דלק. מה לגבי סוגיית הכנסת מסעיות, הסיוע ההומניטרי? לא שמעתי מספיק קולות בדרג הפוליטי, לפחות הדרג הפוליטי שמזוהים הימין, שאומר, מה פתאום? זאת אומרת, לא מסעית אחת ולא גרגיר אחד, לפחות עד שלא משחררים את החטופים. הקולות האלה לא נשמעים, כאילו יש, מהרגע שביידן היה פה, כל הממשלה שלנו מרכינה ראש. איך אתה מסביר את זה, תמיר? אתמול ראיינתי כאן באולפן הזה, איפה שאני יושב, את קרוליין גליק, מומחית ליחסי ישראל-ארצות הברית, והיא אומרת שארצות הברית משחקת משחק כפול ומאוד מסוכן. עוד מימי קיסינג'ר, לפני כ-50 שנה, ועד היום, בעצם ארצות הברית מצד אחד רוצה להיות ידידה של ישראל, אבל זה נחמד להיות ידידה של ישראל, אבל יותר נחמד זה להוסיף עוד מדינות לברית האמריקאית. ובעצם ארצות הברית הגבילה את ישראל בצורה מאוד חריפה, במלחמת יום כיפור, לא לעשות תקיפה מקדימה. יש אפילו עדויות על זה שלארצות הברית היו עדויות שהמלחמה עומדת להיפתח בשבת יום כיפור, ואף על פי כן הם לא מסרו לנו אותן. הם רצו, כדברי קיסינג'ר, let them bleed, תנו להם לדמם. והדבר הזה הוא פשוט, בוא נגיד, זה לא ידידתנו הטובה אם היא רוצה שאנחנו נדמם. ובימים האלה יש לנו את האינטרסים של ארצות הברית בין איראן, לרצות אותם כדי שהם יגיעו לאיזה מין הבנה אזורית ושיתוף פעולה עם ארצות הברית, לבין ישראל, ואני חושב שהדבר הזה שארצות הברית מנסה לרצות גם את ישראל וגם את איראן, פשוט לא עובד. אנחנו צריכים להבין שהאינטרסים האמריקאים הם הרבה יותר רחבים מאשר האינטרסים שלנו, ולפעמים צריך להגיד לאמריקאים, סליחה, לא, אנחנו לא מוכנים שגנרל מרינס יישב לנו בקבינט, תקדימו דרך אגב שלא היה מעולם בתולדות ישראל, לא צריך להיות, אגב, הוא גם לא קיים, צריך לומר, כאשר מדינות נלחמות כברית, שזה הרבה מאוד תקדימים עולמיים, אז יש מועצות מלחמה משותפות, ויש מועצות מלחמה פרטיות, כאשר הנחת העבודה היא, שכל מדינה שומרת את סודותיה ואת היתרונות, וחלק גדול מהקלפים שלה לעצמה, יש דברים שנחשפים במסגרת הברית, ויש דברים שלא. הרכנת הראש הריבונית הזאת, בפני ארצות הברית עכשיו, היא סימן מאוד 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 מדאיג לרפיסות כללית, ומה שאתה אמרת כרגע מדהים, לא ידעתי שהיה מידע מודיעין ערב פריצת מלחמת יום כיפור שהוחזק. צריך לומר, אנחנו נמצאים באיזושהי עמדת כוח בגלל הבחירות הקרבות בארצות הברית. אם עכשיו מדינת ישראל תחליט שהיא יוצאת באמירה ספונטנית לציבור האמריקאי, בלי יותר מדי תאום ובלי יותר מדי תחכום, ביידן בוחר בצד האיראני ומפקיר את הצד הישראלי, הדבר הזה יהיה לו אפקט. ביידן כראש מדינה דמוקרטית חשוף בצריח לדעת הקהל, ויש מעט מאוד אמריקנים שישארו אדישים
מול האמירה הזו, בוודאי מתוכח כאמירה מבוססת, ולכן המציאות הזו מטרידה ביותר. השאלה תמיד... ונראה באמת שישראל מעדיפה אולי את החיבוק האמריקאי על פני ניצחון בשדה הקרב, כי אנחנו רואים שגם הציבור הימני וגם הציבור שהיה עד ל7 בנובמבר שמאלני, שניהם הלכו מאוד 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 ימינה. כאילו אמירות שלפני 3 שבועות רק בן גביר יכל להגיד, היום אומרים במרץ. ואנחנו חייבים להבין שיש אינטרס ישראלי. לא, האינטרס הישראלי והאמריקאים לא חופפים. אני פרסמתי לפני כשבוע סרטון של ראש אמ"ן, האלוף אהרון חליבה, או אהרון חליווה, והוא אומר במלחמה בין אוקראינה לבין רוסיה, אתה יודע באיזה צד הוא, שהוא שאלו אותו באיזה צד הוא, הוא אמר, מה השאלה? אני בצד האמריקאי. צריך להפסיק עם האינדוקטרינציה הזאת שיש איזשהו צד אמריקאי ואנחנו בצד הזה לא משנה מה קורה. גם לנו יש אינטרסים וגם לנו יש רצונות לחיות כאן בשלום ולחיות כאן בביטחון. די, נמאס שיהודים נשחטים כבר מעל 70 ולא יודע, 80 שנה, האמת לאורך כל ההיסטוריה יהודים נשחטו. הגיע הזמן שנבין שהביטחון של מדינת ישראל הוא ביטחון שהוא באחריותנו המלאה, ולא באחריות של כל מיני אמריקאים שבאים לכאן לעשות סיבוב אסטרטגי כחלק מהאסטרטגיה של המזרח התיכון שלהם, אבל מפקירה את ישראל בסוף, כי אנחנו לא יודעים לעמוד על שלנו, וזה מאוד חשוב, כי הכבוד שלנו, מה שמביא את השלום. הזכרת את אהרון חליבה, אתה תדבר על לעמוד על שלנו, בואו נדבר רגע על אחד הדברים שהכי מטרידים בשיח הישראלי הרווח. השמאל הוריד את הכפפות, הביטוי זה לא הזמן, אמנם נזרק לחלל האוויר, אבל הוא לא תקף מבחינתם, האמירה ביבי צריך ללכת הביתה, ביבי אשם במחדל הגדול ביותר מאז השואה, נאמרת על ידי השמאל בלי למצמץ ובלי לפהק ובלי שום דבר. ולעומת זאת, אם אנחנו מתחילים להצביע ולהגיד, רגע, חבר'ה, אין מציאות שביבי הולך הביתה עכשיו, וחליבה, שצריך לומר, הוא בשר מבשרה של האליטה החתרנית שטלטלה את המדינה בשנה האחרונה, כן, הוא קשור בקשרים משפחתיים גם לאילן שילוח ולדמויות נוספות בשמאל. לאורך כל הקריירה שלו, כשהוא היה צעיר, הוא היה נשוי לגברת מרגלית, שהיא הבת של דן מרגלית, ואז שהוא התגרש ממנה, אז היא התחתנה עם אילן שילוח, והיא עדיין מגינה עליו בטוויטר, כשפרסמתי את הסרטון על חליווה, על זה שבעצם הוא כל כך מתרברב, ואומר, לפני שנה הוא אמר, אני צופה שקט ארוך טווח, לפחות ל4 שנים, אסדת הגז היה מהלך נכון, ובאופן כללי המודיעין שלנו מעולה, ואנחנו יודעים בדיוק כל אחד מתי הוא מחטט באף, וכל הדברים האלה, אז חשוב לומר, הבן אדם הזה כנראה קיבל גב תקשורתי מאוד חזק לאורך כל הקריירה שלו, כשהוא היה מגד צעיר, כשהוא היה מח"ט צעיר, להיות נשוי לבת של דן מרגלית, זה לא דבר שמפריע לך לקידום הצבאי, במיוחד שעושים... והוא חושף במידה רבה איך הקידומים עובדים, כן, אין שאלה בדבר הזה. עכשיו, שים לב לנקודה הזו, אנחנו נמצאים במציאות בלתי נתפסת, כשאנחנו מדברים על מלחמת יום הכיפורים, כן מחדל, לא מחדל, אי אפשר להתווכח עם זה שההיסטוריה סימנה את גורודיש ואת אלי זעירא כאשמים, בנקודה מסוימת הם קיפחו את הקריירה שלהם, והשיח הזה לגבי אנשי צבא, במחדל הזה שחווינו עכשיו, הוא לא קיים בכלל, זו נקודה אחת. נקודה שנייה, היא גם לגבי מלחמת יום הכיפור, גם 6 הימים, וגם מבצע קדש. בתוך ימים ספורים צה"ל כבש כמויות אדירות של שטח. זה גם שיח שנשמע מדומיין לחלוטין ב-2023. זאת אומרת, המחשבה, האם אנחנו נכבוש מחדש את הרצועה, זה נשמע איזה פנטסטי לגמרי, כאילו זה לא יעד מעשי בכלל. איך אתה מסביר את מה שקרה לשיח? מה קרה לשיח? למה אי אפשר להחזיק קצינים כושלים כאחראים ולהעיף אותם הביתה למחרת? ולמה אי אפשר לכבוש שטחים? איך הגענו לפה? אז יש פה 2 בעיות, בעיות שכבר חשבתי שלמדנו אותם ב-73, אבל ב-73 אלוף פיקוד דרום, גורודיש, וגם אלי זעירא, הוחלפו תוך כדי המלחמה, אבל הוחלפו לאחר כבוד, לא נזרקו הביתה בבושת פנים. מה שקרה זה בעצם שלקחו את הרמטכ"ל הקודם, את בר לב, ושמו אותו כמפקד חזית תחת, מעל, כיועץ, עם גורודיש. זאת אומרת, לא זרקו את גורודיש מלהיות אלוף פיקוד דרום, אבל שמו מישהו במקומו, תוך כדי שלא שוללים לו את התואר. ולקחו את אריאל שרון, שבדיוק היה אלוף פיקוד דרום לפני, ושמו אותו כמפקד אוגדה או מפקד גייס, אני לא בדיוק בטוח, נראה לי שהוא מפקד אוגדה. מתחת לגורודיש. הדבר הזה אמנם גרם למלחמת הגנרלים המוכרת של כיבוי הקשר וכל הדברים האלה, אבל בסופו של דבר מבחינה צבאית נטו, ניצחנו את המלחמה הזאת בצורה מעוררת כבוד, וחייבים לחזור למסורת הזאת, מסורת שאומרת מישהו בהלם קרב, מישהו כרגע לא מתפקד. דרך אגב, מישהו פה יודע איך קוראים בכלל אלוף פיקוד דרום? הוא דיבר מתחילת המלחמה? הוא היה מול מצלמות? מישהו פה חושב שקל לו עם זה שהוא אחראי חלקית, או אחראי, בוא נגיד, מבין הרבה אחראים למותם של, או להירצחם של 1,300 איש,
אם אני הייתי אחראי למותם של 1,300 איש, לא הייתי מתפקד. אז כן. אותו בן אדם יכול להיות מוחלף, אבל לא עם בעיטה, אלא מוחלף ולהגיד, טוב, אנחנו מבינים אותך, יש לך טראומה, וזה בסדר. וצריך לומר בהקשר הזה ששמו של אודי אדם כאלוף פיקוד הצפון עלה בימים הראשונים של מלחמת לבנון השנייה כמי שאחראי למחדל הימ"חים, וגם הוא תוך כדי המלחמה לא הודח אמנם, אבל הוא הורחק משולחן קבלת ההחלטות, והממסד התקשורתי מצא את הדרך להוקיע אותו וממש לפגוע בכבוד שלו בצורה קשה עוד תוך כדי המלחמה. אנחנו כבר 3 שבועות לתוך האירוע הזה, וזה לא שדם אנחנו רוצים, אבל אחריות אנחנו רוצים, מתוך ידיעה שגם בזמן מלחמה קצינים שלא יודעים שיש מחיר לטעויות, מחיר אישי בקריירה, מעבר למחיר הביטחוני, לטעויות שהם מבצעים, לא לוחמים כמו שצריך. משפט סיכום, תמיר דורטל? שאלת אותי לגבי שני דברים, גם לגבי החלפה... גם לגבי כיבוש השטחים, כן. וגם כיבוש השטחים. אני חושב שישראל עשתה את הטעות האסטרטגית הכי גדולה שמלווה אותנו עד היום, בסוף מלחמת 6 הימים, הייתה ישיבת ממשלה, אני חושב שזה היה ביום ראשון מיד אחרי, המלחמה נגמרה ביום שישי, ואמרו, אנחנו מוכנים להחזיר את כל השטחים עבור שלום. מה קורה פה? אין פה שום חשיבה אסטרטגית. תגידו, אנחנו לא מוכנים לעולם להחזיר את השטחים האלה. עכשיו בואו לשולחן המשא ומתן. ואז אפשר לדבר, אבל כשאתה מראש אומר, אני מוכן להגיש את צווארי לשחיטה, מה אתה מצפה, שהם לא יגידו לך סבבה, אבל בתנאים שלנו? כן. טוב, זה המציאות, וזה אחד הדיסקטים המרכזיים שצריכים להתחלף בשיח המדיני במדינת ישראל. תמיר דורטל, פודקאסט אדם משמעות, תודה רבה. תודה. וזהו, אנחנו מביאים כעת את השידור החי שלנו לסיומו, היום ה-19 למבצע חרבות ברזל. אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו, גם התכנים ששידרנו, כל הרעיונות בשידור החי הזה, בקרוב מאוד יעלו, חלקם כבר עלו, לערוץ היוטיוב שלנו ולבמות הנוספות. שם תוכלו למצוא ולפגוש עוד שלל תכנים שישירו את הידיעות ואת התובנות שלכם במלחמה הזו ובכלל. תודה רבה שהייתם איתנו, עד הפעם הבאה, להתראות.